באגו שלו בשיטות שונות ומשונות, אלו הכל עצות מתוחכמות ומרושעות של האגו עצמו, שהוא רוצה לגרום לאדם הטיפש והמסכן לחשוב שהוא ניצח אותו, למרות שבאמת האגו הוא זה שממשיך לנהל את ההצגה. כי ההיעלמות של האגו עצמו היא עדיין תלויה ברצון ובבחירה של האגו של האדם עצמו. יפה. קראת בזה? עוד הפעם, עכשיו. זה מה שנקרא שהאגו מתחמן. כן. נו, אז תסביר בשבילו. לפעמים אתה מבצע פעולות... זה לפני הסבר הכלי, תסביר מה שכתוב. כל הרעיון, צמד לטקסט, כל הרעיון. ולכן כל הרעיון שהאדם צריך להילחם באגו שלו בשיטות שונות ומשונות, אלו כל העצות מתוחכמות ומרושעות של האגו עצמו. שהוא רוצה לגרום לאדם הטיפש והמסכן לחשוב שהוא ניצח אותו. למרות שבאמת האגו הוא זה שממשיך לנהל את ההצגה. כי ההיעלמות של האגו עצמו היא עדיין תלויה בעצמו. האגו אומר לך, זה כמו בן אדם אומר, בוא ננסה למצוא את האמת, ואז הוא אומר, הנה הצלחתי למצוא את האמת. אבל לא מצאת את האמת, כי אתה עדיין בסובייקטיבי. כאילו האגו מנהל אותך, והוא אומר, איך נעבוד אליו? יש לו סובייקטיבים שהם אובייקטיביים. כמו? כמו כל המדע, כמו אובייקטיבים, אובייקטיבים באופן יחסי. לדוגמה, אובייקטיבי שיש פה קיר, נכון? כן. אבל זה אובייקטיבי רק עבורנו כבני אדם. יכול להיות שעבור השולחן הזה הוא לא רואה את הקיר. אמרת? זה לא אובייקטיבי מוחלט עבור השולחן, אולי השולחן לא יודע שיש קיר. זה באחוזים... עבורנו כבני אדם זה נקרא אובייקטיבי. אבל לא בטוח שעבור מישהו אחר זה גם יש קיר, אולי יש אישויות שלא רואות קיר. ראית? זה אבל, זה ממש... עד לרף העליון, עד לקצה האחרון. נכון. דקויות. נכון, זה ממש נכון. אבל מה ממש זה נותן? כלום, אם אתה רוצה את המוחלט, אתה אומר, אני רוצה להיות בטוח שזה ככה. אתה אומר, אני רוצה להיות בטוח שזה ככה. אתה רוצה להיות אלוהים, להיות בטוח שאתה אלוהים? תהיה בטוח שיש בו קיר. להפך. תהיה בטוח, אבל תהיה בטוח שאין, לא אכפת לי. כמובן תהיה בטוח במשהו. כאילו האגו אומר, אני רוצה להתעלם בבן אדם. אז אם הבן אדם מגלה שהאגו עושה לו רע, אז מה האגו אומר? מה אני עושה כדי להתעלם בו? לא בקטע הזה. אז מה האגו עושה? איזה קטע עושה? רגע, אני רק אסיים את המשפט. אז מה האגו אומר? האגו מתעלם בבן אדם. אז הבן אדם מבין שהאגו מתעלל בו, אז הוא אומר, בוא נלחם באגו. אז האגו אומר, רגע, גם הוא ילחם בי, נצא אחודי. אז בוא נעשה לו הטעיה. בוא נעשה לו מהלך שהוא יגיד שהוא ניצח אותי. אבל הוא לא קולט שזה עדיין האגו מנהל אותו. והוא אומר, אני בלי אגו, אני בלי אגו, הוא שכח שהוא עם אגו. מניפולציה של האגו על הבן אדם עצמו. שזה בעצם האדם עובד על עצמו, כן? זה מה שרציתי, אני אספר לך דוגמה, שישבתי בחדר פעם אחת עם עצמי. הנה אני נעלם. הנה אני נעלם, הנה אני נעלם. מחשבות. הנה אני כבר לא... הנה אני נעלם. נעלמתי? לא.